אז מה קורה לכם כאן? מר פי אמיר. כן, היום בסרטון של היום, הסרטון הראשון שלי, כי אמרו לי סרטונים, אני הולך להגריל 2,000 יהלומים בברול סטארס. בשביל להיכנס להגרלה אתם צריכים לעשות את השלבים הבאים: להירשם לערוץ, לתת צב ולייק, ולרשום אם יש לכם את מר פי בתגובות, ושיהיו 150 אנשים בהגרלה. אני יכריז על הזוכה בהגרלה בלייב. אז יאללה, תשתפו בכמה שיותר, וזהו. ותרשמו לי בתגובות איזה תמונה של באנר אני אשים פה. ויאללה ביי.